חכו רגע, שנייה, רגע. טוב. אני פשוט קיוויתי שיום אחד נוכל, פרק אחד נוכל לסיים ספירה בלי להגיב על הספירה. וזה... זה קצת הצליח. לא יקרה. לא, למה? אנחנו לא, לא, לא הגבנו על זה הפעם, אבל זרמן נכון. נטש אותנו. ואז, ואז גיא העיר על זה שאני לא... זרמן, why have you forsaken us? נכון. He left us! בשביל מה? בשביל, בשביל ילד? משפחה? בשביל מה? באמת. את מי אתה מכיר יותר זמן זה ארמן? אני לא יודע אם הוא איתנו או לא. אני עכשיו שומע. עכשיו אתה שומע. עכשיו אתה שומע לשמוע באמת. כן. את מי אני מצטער? מה פספסתי? אתם באים לגיימפוד, הפודקאסט של רוב המשחקים גיימפד, פרק 212. אני דן זרמן ואיתי. עופר שוורץ. גיא ביטון. ועידן דקל. אוי לאלוהים, זה לקח כל כך הרבה זמן. טוב, אז אנשים שהם לא אני, כי יש להם דברים מעניינים לדבר עליהם. עופר. היי. היי עופר. פיינלי. שיחקתי בדברים. כרגיל, אני אחראי לכל הדברים המעניינים שקרו לאחרונה. וגם ספציפית בפודקאסט. כן. קודם כל, רק ממש בקצרה סיימתי את הולו נייט. ייי. בפרק הקודם הייתי לקראת הסוף, עכשיו אני אחרי הסוף. זה מסוג המשחקים האלה שיש עוד הרבה מה לעשות אחרי הסוף. אני ב-92%, וממה שהבנתי מלקרוא באינטרנט, המקסימום שאפשר להגיע אליו זה 112%. Oh God. Because reasons. לא, כי הם הוסיפו דברים עוד אחרי שהמשחק כבר יצא. נגיד. אוקיי. אז זה איכשהו הגיוני, לא יודע. אז אני על 92%, אני לא חושב שאני אמשיך עוד, כי זה פשוט כזה להסתובב בכל המפה ולחפש בנרות את כל הסודות שנשארו. מה שכולנו אוהבים במשחקים כאלה. אני לא יודע, יש אנשים שאוהבים את זה, אני פחות. אבל הוא עדיין משחק מצוין. יש גם כאילו גרמות של הדברים הסודיים שיש בו, יש כאילו... את ה... כזה, סתם כל מיני דברים שצריך למצוא במפה, ויש קירות כאלה שאפשר להרביץ להם ולשבור אותם, ויש דברים מאחוריהם. והייתם מצפים שזה יהיה כזה, איזה חדר קטן שיש פה איזה משהו, לא, יש אזורים שלמים שמתחבאים מאחורי קירות כאלה, עם עיצוב אומנותי אחר לגמרי, עם כאילו סביבות אחרות, ועם בוסים אופציונליים ודברים כאלה. זה נשמע כמו דברים שלא כדאי לפספס. מצד שני, יש גבול. אז הסתכלתי כזה, הצצתי באיזה מפה באינטרנט ווידאתי שאני לא מפספס שום דבר ממש גדול. זהו, ספיק לי. משחק מומלץ, זה משחק מצוין. מאוד מומלץ. אוקיי. ואחרי זה ראיתי את הספידרן שלו שהיה השנה ב-AGDQ. הוא ממש מרשים וממש מעניין וממש לא מומלץ למי שלא שיחק במשחק. אני מניח שספוילרים? לא רק ספוילרים, זה גם הרבה יותר קשה להבין מה הולך שם אם לא שיחקתם במשחק. והרבה יותר קשה גם להבין כמה מרשים מה שהם עושים שם. אוקיי. אבל למי שכן שיחק ב-Hollow Knight, אני בהחלט ממליץ על הספידרן הזה, הוא מאוד מעניין ומשעשע למדי. אבל זהו, זה הכל לגבי הולו נייט, רק לסגור את הפינה הזאת. מה שבאמת, שני המשחקים שבאמת ביליתי איתם הרבה זמן, נתחיל מאנתם, שסיפרתי קצת על הדמו, אבל עכשיו שיחקתי במשחק פרופר, והוא לא טוב. אני אדבר עליו יחסית, יש לי המון דברים להגיד עליו, ולכן מה שאני הולך לעשות זה לדבר עליו בתמצות כאן, ולכתוב ביקורת, ואני יודע שאני תמיד אומר... תמשיך להגיד מילים כאלה. אני יודע שאני תמיד אומר שלא, לא הפעם אני באמת הולך לכתוב פוסט, אבל, שימו לב, חצי מהפוסט כבר כתוב. בראש שלך? לא, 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 כתוב בטקסט. השאר בראש שלי. אז זה קורה. It's happening, people. וואו. רגע, אתה משחק אותו ל-PC, ל-PlayStation? PlayStation. PlayStation 4, אוקיי. כן. שיחקתי את הדמו על ה-PC,
ועכשיו המשחק המלא על הפלייסטיישן. איפה להתחיל? כן. קח את הזמן. הבעיה עם אנתם היא שהוא מנסה להיות שלושה דברים במקביל, ושניים מהם ממש לא עובדים, ואחד מהם קצת לא עובד. אוקיי. בתור כאילו מישהו שקצת עקב אחרי התהליך של הפיתוח וכל ה-quote unquote הייפ שהיה לו, שאני אומר quote unquote כי רוב האנשים לא היו מאוד הייפט, כמה שאני יודע, זה נראה כאילו זה הולך להיות בחיקוי דסטיני משולב עם משחק ביואר. ומה שקיבלנו בסוף זה חיקוי דסטיני משולב עם משחק ביואר, עם בנוסף לזה גם בייסיקלי סימולטור איירון מן. אוקיי, זה עוד נשמע רע, אני חושב. אז הבעיה היא שכל הדברים הדסטיניים שלו הם ממש גרועים, כל הדברים הביואריים שלו הם ממש גרועים, אז שני הדברים שהיו מאוד בולטים בכל השיווק וההייפ, הם הדברים הכי גרועים במשחק. אוקיי. הקטע האיירון מנין שלו זה מגניב, זה בהחלט קונספט מעניין, זה מרגיש מאוד כיף כשזה עובד, הבעיה היא שהרבה מאוד פעמים זה לא עובד. זה כיף לעוף ברחבי העולם, זה כיף לרחף כזה במקום ולראות על אויבים. הבעיה היא שזה, המשחק מאוד מגביל את זה. הוא כאילו עושה כמה שיותר כדי למנוע מכם ליהנות מזה. וואו, זה ממש לא נחמד מצידו. כן, כשאפים ברחבי העולם, אז יש מכניקה ממש ממש אגרסיבית של אוברהיטינג, שאחרי זה כזה פחות מ-10 שניות צריך לנחות ולחכות שזה יתקרר. ובנוסף לזה, גם אם נתקעים במשהו במהלך התעופה, או אם אתם לא נוחתים בזמן ו-you get overheated, אז החליפת איירון מן שלכם פשוט עוצרת במקום, ואתם נופלים, לא משנה באיזה גובה אתם נופלים, כל הדרך למטה בלי שום אפשרות לשלוט על הנפילה. זה לגמרי איירון מן אחד, אני לגמרי מבין את מאיפה הם קיבלו את זה. זה איירון מן אחד לפני שהוא למד לעוף כמו שצריך. מה שאני רוצה זה איירון מן אחד אחרי שהוא למד לעוף כמו שצריך. יש לי כמה שאלות לגבי זה. לא שכמה, שתיים. הראשונה, האם זאת מכניקה שאתה חושב, הרי באנתם הוא מין שוט אנד לוט שכזה, ואתה אמור להשיג ציוד טוב יותר ככל שאתה מתקדם, האם ציוד יעזור לתעופה בהמשך? האם כאילו יש איזה מחנק כזאת? יש כל מיני דברים שנותנים כזה בונוסים, כמו -3% לאוברהיטינג. אני בספק אם זה יהיה משמעותי. והשאלה השנייה, האם כאילו הגייטקיפינג הזה שהם עושים לתעופה הוא, זה הדרך שלהם למנוע לייצר תקרות שקופות בעולם בעצם? כאילו, לא, יש מקומות שהם בבירור invisible ceilings, ואם נתקעים בהן, אז כמו שכאילו נתקעים בקיר, פשוט החליפה שלכם עוצרת בפתאומיות, ואתם נופלים כל הדרך למטה בכזה בום. זה כל כך מעצבן, אגב, כשזה קורה, לעוף ברחבי העולם, ואז פתאום אתם מפספסים בכמה סנטימטרים את ה... איזה מעבר שרציתם לעבור פה, ופתאום זה כזה, בום, נפילה, עוד בום. זה כזה, לא, you fucked up. Man, you really fucked up now. זה מרגיש כל כך, וחוץ מזה, גם כל המשימות הם הרי, במשימות של הסיפור יש כזה free play וכאלה, וכל המשימות, הקווסטים, מה שלהם, בארבעה שחקנים, זה מולטיפלייר. כולם עושים את אותם דברים באותו זמן, אבל יש הרבה travel time, אז צריך להגיע לאנשהו, וברגע שמישהו מגיע למקום שצריך, מתחילים לקרות שם דברים. אז זה סוג של race, להגיע לשם ראשון כדי שתוכלו לחוות את הסיפור כמו שצריך, ואשכרה לראות מה קורה, ולא נגיד להגיע לאזור גדול של קרב אחרי כזה 5 דקות אחרי כל השאר. אז המשחק מאוד מאוד בכזה מלחמה עם עצמו,
הוא מצד אחד רוצה שתיהנו מהתעופה ותסתכלו מסביב, תראו את הסביבות היפות שלו ותעצרו פה ושם כדי לעשות כזה hunter gatherer בשביל הקרפטינג, ויש כל מיני collectibles במרחבי העולם. אבל מצד שני, אם באמת תעשו את כל זה, אז תפספסו את האשכרה המשימה שאתם עושים. אבל isn't that stupid? כאילו, מה הבעיה לסגור את המשימות האלה באזור כזה? לא יודע, שכל הרי הקבוצה היא מוגדרת מראש, ארבעה שחקנים שעושים את המשימה ביחד? כן. ואז זה הם לא פתרו את הבעיה הזאת. אני לא יודע. אז בקיצור, זה היה יכול להיות הרבה יותר טוב, אבל המשחק עושה משהו יכול כדי להפריע לזה, וזה בסה. יש כן סוג קלאס אחד שבקרב, במהלך קרב, לא ברחב העולם, במהלך קרב יכול לרחף להרבה יותר זמן, וזה מגניב, אבל כל הקלאסים האחרים, אז באמצע קרב להיות, לקבל אובר-היטינג זה אפילו יותר מעצבן, לא יודע, זה לא עובד. וכאילו היריות, הנשקים מרגישים רע, והלוטינג מרגיש רע, והסיפור לא מעניין, והמשימות מועברות כאמור בצורה כזאת שאפשר לפספס חצי מהעלילה בכלל. אתה יכול לחזור על המשימות העלילה האלה במידה ופספסת חלק מהן? אולי, לא שאני ראיתי. אולי אחרי שמסיימים את הקמפיין אז אפשר לעשות אותם שוב. כן, הייתה משימה אחת שהתחלתי, התחברתי אליה כששאר האנשים כבר היו באמצע המשימה. פשוט, אני לא יודע כמה פספסתי אפילו, אבל בוודאות פספסתי איזשהו חלק מהמשימה. כן, זה נשמע זהו, it's lost forever. כן, נשמע די מציק. אתה יודע, יש יוטיוב והכל, אבל כן. כן, זה לא בדיוק אותו דבר. טוב, אז זה מומלץ סך הכל, אתה אומר. מאוד. כן. לכל זה תוסיפו loading times נוראים. יש לך PS Pro או? לא, PS רגיל, אבל גם כששיחקתי בזה על ה-PC החזק שלי היה לי loading times נוראים. וכמובן אם מתים במהלך משימה ואף אחד מהאחרים לא עושה לכם כזה recover, אז אחרי ה-loading screen שהוא לוקח דקה שלמה, הוא מחזיר אתכם לצ'קפוינט וצריך לעוף חזרה to catch up with everyone, אז מאבדים איזה 3-4 דקות בכיף. אוקיי, אתה אומר יש להם עוד מה לשפר וללטש במשחק הזה בקטנה. אני חושב שצריכים לנסות שוב. זה מעבר ללטש, זה ממש לחזור לשולחן הסרטוט. כן, חבל. כן, זה היה יכול להיות מעניין אם הם היו מתמקדים בקטע האיירון מני שלו ועושים אותו יותר טוב, ולא מנסים להכניס אליו גם עלילה וגם דיאלוגים וגם מולטיפלייר וגם לוט שוטר, הכל ביחד. זה לא יודע אם זה יותר מדי בשביל משחק אחד, אבל זה בהחלט היה יותר מדי בשביל ביואר. כן, כנראה. אני לא עקבתי, אבל הוא הצליח? כאילו הוא מחר מספיק טוב? כאילו... אין לי מושג. יש פה מיקרו-טרנזקציות? ברור. האם זה משחק של ביואר? כן. האם זה משחק של EA? השאלה המרכזית, הסיבה שאני שואלת שתי השאלות האלה, זה באמת כאילו איזה מין סימן שאלה של ביואר לאן, אם הוא לא יצליח, מה... לאן הולכים מכאן? מה הלאה? זה לא סימן. לפח אני מניח, כמו כמיטב המסורת של EA. אם זה אכן המצב, זה מאוד עצוב. כאמור, כמיטב המסורת של EA. תודה לאדלי, הבנית הרשמית של אנתם על הקוד. אין ספק שלא הייתי משחק בבלי זה. וואו. כן. טוב, יופי, פתחנו את הפרק בהרבה דכדוך. כן, כן. Good feel סך הכל. אז טוב, יופי. אז הנה, יש לי משהו כדי to bounce us right back. יש. Devil May Cry 5. כבר הספקת לשחק פה? You had me a devil. כן. You had me a cry. הוא יצא ביום שישי, היה לי okay. כמעט יומיים. בוא נגיד, לא קרוב לסיים אותו, אבל בהחלט יצא לשחק בו.
והוא ממש כיף. אני לא שיחקתי בדבל מקראי השנים, רק DMC, שהוא כזה האוף, הספין-אוף, כן. לפני כמה שנים, שהיה ממש כיף. זה היה כאילו כמו... כמו שניסו לעשות ריבוט לפרינס אוף פרסיה, זה מרגיש לי. ואז הם אמרו כזה, טוב, זה לא ככה הולך, אנחנו חוזרים בעצם לסדרה המקורית. חוזרים לסנס אוף טיים. לא, אני לא חושב, זה היה ספין אוף חד פעמי שפותח על ידי סטודיו אחר. אוקיי. ולדעתי הוא היה מצוין, אני יודע שהרבה אנשים מאוד אהבו כן, אותו. כן, אבל אני יודע שגם הרבה מחובבי הסדרה מאוד היו נגדו. הוא לא DMC, הוא לא כן, Devil May Cry באמת, זה לא הדנטה שלי, hashtag כן, not my dante. אז כאילו whatever. כן, אני אגב אני שחקתי בו, אני שחקתי ב-DMC, זה היה באמת ה-Devil May Cry היחיד ששחקתי ונהניתי ממנו למדי. כן, הוא היה כיפי, הרבה קומבואים, הרבה דם וגור. העלילה really really left something to be desired. אז כן, זה בגדול Devil May Cry. אני חושב שאני שיחקתי רק בראשון על הפלייסטיישן 2 לפני איזה 1,000 שנה. זוכר אותו כמשהו, כמאוד מה שאתה תיארת. זה Devil May Cry, זה מאוד קמפי, זה מאוד מטופש, זה over the top בטירוף. אוקיי. מאוד פלאשי כזה, מלא קומבואים, מלא גור כאמור. אבל הוא, כאילו, that's what it does, הוא עושה את זה טוב, הוא עושה את זה בצורה מודעת, ו... אוקיי, אתה מרגיש שצריך לשחק בקודמים בשביל להבין את החמישי? או השישי בעצם? להבין. מה, לא צוחק, זה לא כמו שאלה על סרטי פורנו, I do wonder, אני לא יודע. הבנתי שחמש הוא די המשך לעלילה של ארבע. אוקיי. אני לא שיחקתי בארבע ו- I couldn't care less. הבנתי. טוב. דברים קורים. אני מרגיש, צריך להרביץ השדים. וזהו. זה לא כמו, אתה יודע, זה לא מרגיש כמו, נגיד, לראות את Infinity War בלי שראית את שאר הסרטים של האבנג'רס או משהו כזה. כן, אוקיי. זה קצת, יש רפרנסים פה ושם לדברים שקרו במשחקים הקודמים, ויש דמויות שהיית מכיר יותר טוב אם היית משחק במשחק בדבל מקראי 4, אבל העלילה של המשחק היא יחסית סגורה, והם מציגים את הדמויות בצורה טובה. לא, כאמור, לא מאסטרפיס מבחינה עלילתית, אבל זה כיף, וזה בהחלט מאוד מגניב ותורם למשחק. יש כמה דמויות ראשיות למשחק הזה, כל אחת עם, אני לא אגיד כמה בדיוק כי זה ספוילר, אבל לכל אחת יש סגנון לחימה שונה, כל פעם שהמשחק מחליף לדמות אחרת זה... נותן קצת כיוון, וזה נחמד. זה לוקח את הרבה קומבואים שיש כבר מלכתחילה, ומוסיף עוד רמה מעבר לזה. אני יכול לראות, קראתי איזה ביקורת שטענה שזה יותר מדי, ומרגיש קצת סכיזופרני at times. אני יכול לראות איך זה יהיה קצת בעייתי אולי. לי זה מרגיש בסדר. יש הרבה אלמנטים משותפים בין דמויות השונות, כלומר הקומבואים הבסיסיים הם, הקונטרולס הם יחסית אותו דבר, פשוט סגנון לחימה הוא שונה. לא יודע, יש דמות אחת שיש לה כפתור ספציפי בקונטרולר שמה שהוא עושה זה לקרוא שירה. מה? אני, I'm not making this up. אני בטוח שאני not making this up. כפתור בקונטרולר שלוחצים עליו, ומה שהוא עושה זה לקרוא שירה. האם היא מוצלחת? זה, אתה יודע, זה שירה קלאסית כזה. ברור. חשבתי שזה אולי שירה בסגנון של, oh god, שכחתי איך קוראים למשחק הנוראי הזה שזה הרמן גרם לכולנו לשחק בו. דוקי דוקי? דוקי, בדיוק. דוקי דוקי קלאב. זה אני גרמתי לכולנו לשחק בו. אתה גרמת? בסדר, אוקיי. כאילו, אני גרמתי לזהרמן לשחק בו. הבנתי, ומשם זה הגיע, אוקיי. כן. אז לא כזה. אתה פשוט התבלבלת, היי, אני הייתי פה כל הזמן. אתה פשוט התבלבלת ואמרת המשחק הנוראי הזה במקום המשחק המדהים והמושלם הזה שכולם צריכים לשחק בו, אז כן. אז מה דיברנו? כאילו, אני יודע, כי הייתי פה כל הזמן, אבל מה אנחנו דיברנו? אני בדיוק סיימתי לדבר על Devil May Cry 5. מעולה. רגע, זהו, סיימת? כי
כאילו היינו בשירה, זה הרגיש כזה... נכון. אני רוצה, זה כאילו, okay. כאילו לא יהיה למה לעשות עם כל הכפתורים של הקונטרולר, אז אמרו, טוב, נו, אנחנו לא סתם נשאיר כפתור בלי, בלי משהו לעשות. לא, זה, זה חלק מהותי מהדמות, וזה אשכרה, זה, זה, זה לא סתם, זה, יש, יש לזה איזשהו מטרה בקרב, כלומר זה אשכרה תורם ל... ללחימה. אוקיי, יכול להיות שזה ממנגנון הלחימה המטופש ביותר שמעתי עליו מאז אלן וייק ונעיר עליהם עם פנסים. אני חושב שזה יותר גרוע מלהעיר עליהם עם פנסים. אוקיי, נעיר עליהם עם פנסים לשמע משהו שעושים לספרונים בארץ, סליחה. השטג גם פוליטי מדי, השטג שטויות. אז, כן. לגמרי. אז היה זה מלמקראי. אני אסכם ואגיד ואחזור על זה שהוא פשוט משחק נורא כיפי ונורא מטופש ונורא קמפי, ואל תצפו ממנו לשום דבר מתוחכם יותר מדי חוץ מהקומבואים אולי, אבל הוא כן, האויבים מוצבים מאוד יפה ומאוד מעניין והקרבות כיפיים, וכל פעם שאני חושב שזה נהיה נורא קל אז הוא זורק עליי עוד איזה סוג חדש של אויב שעושה את זה מטורף, והבוסים גדולים ויש דברים סודיים פה ושם, כל מה שהייתם מצפים ממשחק הזה לגמרי, ועשוי טוב, מומלץ לחובבי הסדרה והז'אנר. כן, זה ממש ממשיך את הקאפ, כאילו קאפקום ממש כזה על הגל בשנה וקצת האחרון. שמעתי עליו הרבה דברים טוב, כאילו האינטרנט מאוד מחבב אותו ושמעתי עליו הרבה דברים טובים, וממש הולך להם, המשך של כזה מוסטר הפנטר שעבד טוב, הרימיק לרזדנט איבל 2 שעבד טוב. You go קאפקום. ייי קאפקום. זהו, זה, זה, זה אני. נהדר. אוקיי, חשבתי, טוב, אני, כי כמובן הייתי פה כל 20 דקות האלה, אבל עדיין הייתי סגור ב-100% לגבי הסדר. אז גיא, במה אתה שיחקת? וואי, אני הייתי בטוח שאני אסיים את מה שאני משחק בו כבר מזמן, וזה פשוט המשחק שמסרב להסתיים. אז אני עדיין במוסטר בוי, איזה 15-16 שעות פנימה, הייתי בטוח כבר כמה וכמה פעמים שאני בעולם האחרון, והוא פשוט ממשיך. עם זאת, הוא משחק פשוט נפלא, אז זה ממש סבבה שהוא ממשיך. אני כנראה אשחק פה בטיסה הבאה שלי. הוא משחק טיסות מאוד מומלץ, למרות שאתה תצטרך לפחות לא חוזר ישראל, תל אביב ניו יורק כדי לסיים אותו. לא, זה עופר. הוא יסיים אותו, כן, בטיסה כזה מתל אביב לאילת הוא יסיים. אוקיי. אז דיברת על הפעם קודמת, מטרוידבניה לפני שהיה מטרוידבניה, רימייק, לב, בלה, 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 בלה. וואי, הוא פשוט נפלא. הוא מאוד ארוך, אבל הוא עושה את מה שהוא עושה מאוד מאוד טוב, יש לו קטעי פלטפורמר מצוינים, שרואים שהצוות פיתוח שלו ישב וחשב עליו זמן מה, והשקיע זמן ואנרגיה, ועשה עבודה פשוט נפלאה, יש לו... יש לו מיליון סוגי אויבים, כל הזמן מגיעים עוד ועוד. אני לא יודע אם זה ספוילר, אבל טוב, מאז ומתמיד הקטע של וונדר בוי 3 היה שאתה משחק מספר חיות, אז גם כאן אתה כל פעם מקבל צורה חדשה, ויש לך מנות לאורך המשחק משהו כמו 6 צורות שונות שאתה יכול לשחק איתן, וכל אחת שונה לחלוטין ושוברת לחלוטין את כל מה שהיה עד עכשיו, ואתה יכול לשחק בדרך אחרת לחלוטין. זה גם עיקר המנגנון המטרוידבני שלו. מלא נשקים, מלא דרכים להילחם באויבים, מלא סביבות פשוט יפהפיות. זה... אני באמת פשוט מופתע בלי הפסקה מהגודל שלו. הוא עצום. בהתחלה כזה ממש התבאסתי שאני משלם עליו 40 יורו, שהוא כל כך יקר, וזה לחלוטין מחיר ששווה את זה, כאילו... זה באמת משחק. בהיקף מאוד גדול. אבל יש כמה בעיות. הראשית והכי מתסכלת בהם זה נקודות שמירה קצת שבורות. הוא משחק מאוד קשה. הקטעי פלטפורמה המצוינים שציינתי עולים לך ב... הבריאות שלי היא לא, היא לא כמו שהייתה בתחילת 2019. הרשו לי להגיד לכם את זה. אבל בדומה לסלסט שדיברנו עליו הרבה שנה שעברה, יש לו קטעי פלטפורמר מאוד מאתגרים. לא כמו סלסט, אתה לא מתחיל
כל רגע מהמסך האחרון בו היית. אין נקודות סייף חכמות, ולפעמים אתה צריך לעבור ממש חלק ניכר ממשהו שכבר סיימת, כדי להגיע לחלק הקשה הבא בסגמנט הזה. הם יכלו לעשות עבודה הרבה יותר טובה, מבחינת התזמון של כל כמה זמן יש נקודות שמירה, או איפה הם, או בקטעים קשים במיוחד, לפזר אותם לבן נורא נכון, ויש איזה עולם שזה מאוד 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 ברור בו, והוא אישית כמעט שבר אותי. הצלחתי לצלוח אותו ברגע, ממש קצת לפני הסוף, אבל זאת הנקודה הכי חלשה של המשחק. חוץ מזה, לפרקים הוא קצת אניגמטי. כלומר, לא... אתה מגיע לאזור חדש, ואזורים הם מאוד שונים ומאוד מגוונים, ואתה צריך להתקדם איכשהו, ואף אחד לא טורח להסביר לך איך או לאן what the fuck אתה צריך לעשות, וזה לפרקים ממש מרגיש כמו point and click קווסטים של ה-90s, שאתה קצת צריך להסתובב בכל מקום במסך כדי למצוא מה לעזל אני צריך לעשות עכשיו. היו שניים או שלושה קטעים כאלה במשחק, זה כזה לא יותר מדי, וכל אחד לא לקח משהו כמו נגיד 20 דקות, חצי שעה, אבל עדיין, ממשחקים בז'אנר הזה אני לא ממש מצפה להיות תקוע על משהו שהוא לא בקטרקינג, או ללכת לחפש את, את המקום שהכוח החדש שלי פתח עכשיו, אלא יותר כזה על מה לעזל אני צריך לעשות באזור הזה, או איפה, לאן אני צריך להתקדם, או איך לפתור את החידה הזאת שאין לי שום כאילו מידע עליה בכלל. אבל שוב, סך הכל כיפי בטירוף, והוא קליל, ויש לו אווירה נחמדה, ונראה מדהים, ויש בו מיליון סביבות, ובאמת כולן נראות ממש ממש טוב וממש מעניינות, והוא כל הזמן זורק לי איזה קרבול של מכניקה חדשה או יכולת חדשה שאני כזה, אוי וואו, איך זה לא לשבור את המשחק, וזה לא שובר אותו, והוא עשיר בטירוף, ואני ממש שמח שאני אשחק בו. אני חושב שהקטע הזה של סייב פוינטס לא תחופות שתחזרות אותך הרבה יותר מדי אחורה, זה קצת סטנדרטי במטרוידבניאז, לצערי. אבל מה שלא סטנדרטי במטרוידבניאז זה קטעי פלטפורמינג ממש ממש קשים. זה לא הולך טוב ביחד, אני מסכים. אם אני מסתכל קצת על סופר מטרויד למשל, יש בו לא מעט קטעי פלטפורמרים מאוד מתסכלים, כאלה מין הדוגמאות הקלאסיות שם זה הקפיצות המושלמות האלה שאתה צריך לעשות לכזה קופייה בגודל של פיקסל. דווקא המשחקים הקלאסיים יותר מאוד חטו בזה. היום אני מסכים איתך, לא רואים את זה כל כך הרבה, אבל פה זה מאוד נפוץ, פה זה מאוד נוכח, וכן זה לא שילוב טוב כל כך, אבל כשאתה עובר את זה זה מאוד כיף ומשמח. נגיד בחצי שעה שבין תחילת ההקלטה המקורית להקלטה האמיתית של הפרק, סיימתי איזה חלק שהייתי בכל עבר הרבה זמן, וזה היה כזה זהו. אז זה היה סופר, לא סופר, אולי בקונסולה הבאה של נינטנדו זה היה מונסטר בוי ו דברים אחרים. אתה רוצה גם לדבר על סופר מריו או משהו? אני יכול להגיד בקצרה שהתחלתי לשחק בסופר מריו משהו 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 דלוקס Wii U 34 New Super Mario Brothers Deluxe U Deluxe. כן, בחייכם, בקטע הזה זה כבר מכוחך. שיחקתי בו מעט, משהו כמו 40 דקות, 50 דקות, וחזרתי מהר למוסטר בוי. הוא הזכיר לי שאני בדרך כלל מעדיף 3D מריוס על 2D מריוס, אבל נראה איך זה יהיה בהמשך. תשמעו על זה עוד בפרקים הבאים. אוקיי, טוב. דקל? אני! היי לכולם. אתה שיחקת בדברים? אני שיחקתי בקצת מאוד מאוד דברים. אוקיי. אני שוב חזרתי להורייזן בפעם המי יודע כמה. הפעם בכוונה שלמה לסיים אותו. מה שאומר שאני בטח אמטוש אותו רק עוד פעמיים עד הסוף. אני מבלה איתו הרבה יותר זמן לאחרונה, בעיקר עושה את כל המשימות צד. יש יותר מדי סוגים מהן, נכון? יש סייד מישנס ואירנדס, ויש כאילו כמות טבעית משחק מהז'אנר, אני חושב. לא יודע, אולי, יכול להיות. אבל יש הרבה... זה בעיקר כזה השילוב של סייד קווסט שהם סייד קווסט, וסייד קווסט שהם דברי אופן וורלד. כן, זה נכון. זהו, כי בנוסף גם יש פשוט סתם קולקטיבלס לאסוף, שהם סוג של סייד קווסט
בפני עצמו. מאחר שאני משחק בו עם דניאל, אני בעיקר הולך מסביב למשימות הראשיות, כשאני מחכה של דניאל יהיה זמן בשביל. אז אני פשוט באמת נע ממשימת צד אחת לשנייה, ומגלה ש... כלומר, אני הבנתי יותר מה הופך את המשחק הזה למה שמרגיש הרבה יותר מתוח וארוך מאולי ממה שהתוכן שלו מספק. זה כי זה שילוב כזה של גם זה שהמשימות נמצאות בכל מיני מקומות מרוחקים, שלא קרובים לסייב פוינטס קודמות שלי, כן, למדורות שיהיו שם. גם זה שאני צריך להגיע אליהן לרוב בלי איזשהו סוס או מכונית, כמו שאני רגיל בדרך כלל באופן וורלד, ובנוסף, זה נורא שאין מכוניות שם. אבל יש סוסים. יש סוסים. ומכנים. נכון, אבל אני לא יכול פשוט לקרוא להם, וזהו, אני צריך להגיע למצב... אבל אתה כן. אני צריך קודם כל שיהיה לי אחד כזה. לא, אתה צריך שיהיה לך את הסקיל שנותן לך לקרוא לאחד מהם. נכון, אבל... שהוא הסקיל... אפשר. ואם אני זוכר נכון, הסקיל הכי מתקדם באחד מהעצים שאמו שאני אוכל גם לקרוא לאחד מתי שבא לי. אבל אין לי עדיין את הסקיל הזה. אוקיי, אז במי הבעיה, דקל? במי הבעיה? בגרילה גיימס, שלא עצבו אותי, נכון. אוקיי. נפתחנו. אז אני, כן, אני הולך ואני מגיע לאיזשהו שדה מראה, או מה שזה לא יהיה, של אחד מה... שאחד מהמשינס, ומוצא את עצמי שאני עכשיו מבלה 10 דקות או רבע שעה רק בלהילחם במכונות שבאו לתקוף אותי, וזה יכול קצת להטיש. זה יכול, אני אומר לעצמי, יאללה, אני רק רוצה ללכת לכאן לסיים, להגיע לזה משימה, אבל לוקח לי עוד רבע שעה רק עד שאני יכול בכלל להתחיל את המשימה הזאת, וזה חוזר על עצמו, אתם יודעים, בכל אחת מהמשימות הנוספות שיש שם. So there's that. למזלו של המשחק הוא מאוד טוב. אז אני נהנה מלעשות את זה. אני נהנה מהצייד. אני מגלה שאני פחות משקיע באסטרטגיה. אני בעיקר מנסה לזרוק עליהם כמה שיותר חיצי טר כאלה, עד שהם מספיק פגועים, ואז להרוג אותם עם הספיר שלי. אני לא ממש משקיע במלכודות או בפצצות או במה שזה לא יהיה. מה שעובד. כן, זהו, מסתבר. כן, גיליתי דברים שקרו בעלילה. זה הרבה זמן לא היה לי משהו כזה, כן. אני לא רוצה להגיד שום דבר, אבל קרו דברים. אז תדעו שבעלילה קוראים דברים במשחק הזה, בניגוד אולי ל... לא צריכים לעשות עזרת ספוילר לפני שאתם דברים כאלה. מזמן לא היה לנו פה בגיימפוד משחק שבו קוראים דברים. לגמרי, תשמע, באנתם לא קרה, ואני חושב שגם ב-DMC לא היה יותר מדי. אז כאן לפחות יש עלילה. וזהו, זה בינתיים הורייזן. אני תוהה, לא יודע, אולי בפעם הבאה אני אמשיך לתקן אתכם שהי, אני אמשך לשחק בהורייזן ואני עדיין הולך לי ב... whatever שם. אני... אני חושב שבאמת אחת הבעיות היחידות שיש לו, ויש לו מעט מאוד בעיות בעיניי, כי אני מאוד מאוד אוהב את הורייזון, זה שהוא מאוד, האיכות של העלילה הראשית ביחס לסייד אקטיביטיז, ההפרשי איכות מאוד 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 גדולים. Right. וזה חבל, כי יש לו סייד אקטיביטיז מאוד טובים, שמאוד, נניח ההנטינג גראונדס, הם הזדמנות מאוד טובה ללמוד מכניקות מאוד ספציפיות ושיטות של קרב שלא היית אולי לומד באופן טבעי, כי יש יותר מדי אפשרויות לנהל קרבות במשחק הזה, אבל הם מתחבאים בתוך המון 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 קולקטיבלס והמון סייד קווסטים שרובם לא כאלה משהו. שוב, יש כמה טובים, אבל הם סוחים. נכון, סוחים. לפעמים יש, אבל הם, בדרך כלל הם באמת... בדרך כלל הם פאץ' קווסטס. כן, מהמשימות הכי פשוטות של RPGs... הוא לא, הוא לא יותר מדי עושה לך רילרודינג לחלקים הטובים של הורייזון, שזה קצת חבל, אבל אני מספיק נהניתי מהמערכת קרב הבסיסית שלו בצורה כזאת שזה לא הפריע לי, לפחות עד השלבים המאוחרים של המשחק, שאז הוא כבר נהיה קל מדי. אני לא יודע אם אני שם, אולי אני פשוט רע מדי. אולי, אבל בשלב מסוים אתה מנצח את הדבר הכי חזק שהמשחק זורק עליך, וחושב שאוקיי, אם נתקלתי בשלב הזה, בדבר הזה בשלב הזה, מעניין מו יזרוק עליי בהמשך, וזהו, כאילו פה זה נצח. אוקיי, אני תוהה מה מהם זה הדבר הכי חזק שהמשחק זרק עליי. We can talk about it later. כן. אני לא יודע, אני
אני מצד אחד, מה שאני עשיתי זה פשוט לשחק ברמה הגבוהה, ואז זה זהו, יותר קשה. אני הגעתי למסקנה הרבה יותר מדי מאוחר שהי, בעצם אני צריך להיות הרמת קושי. העליתי את הרמת קושי כששחקתי בהרחבה, ואז באמת נהניתי הרבה יותר מזה. אני נהניתי ברמת הקושי הרגילה, ואני ממוצע וסביר. אני חושב שאני משחק ברמה הקלה פלוס או מידיום, אני לא זוכר בדיוק איזה, אבל בגלל שאני משחק עם דניאל, אני לא רוצה לבלות יותר מדי זמן בקרבות, כי זה מתחיל לשעמם מהר מאוד כספקטטור ספורט, אם אתה חוזר על אותם קרבות שוב ושוב. אבל אתה חושב את הרמת קושי תוך כדי המשחק, איזה קסם זה. מדהים. אני הגעתי מקינגדום הארץ 3, זה בעיניי קסם באמת. אוקיי. בסדר, אני לא יודע, אני נוטה בדרך כלל פשוט לשחק משחקים באותה רמה מההתחלה עד הסוף, זה אחרת זה מרגיש לי שאני יותר מדי טינקרינג, וזה יותר מדי משנה לי את החוויה, אז אני כאילו אומר יאללה, זה הרמה שלי וזאת זה העולם, ואם הוא משחק קשה או קל אז שיהיה. Fair enough, טוב. כן. אז זה היה... זה הורייזון. נכון, זה היה הורייזון זירו דון, שהגיע אלינו בזכות אף אחד. אף אחד, כן. ואני רוצה גם לדבר טיפה על the sexy, אני לא יודע אף פעם לך להגיד את זה, brutal. Because there's an E at the end. כן, זה המשחק עם השם הכי גרוע ביקום. ממש. כאילו, אתה לא, שזה מפתיע, כרגע דיברת על הורייזון זירו דון. כן, ב-NDN הצלחת למצוא משחק עם שם גרוע יותר. כמה מילים על זה, אני חושב, זרמן דיבר עליו some time ago כשהוא יצא, והצליחו חיכה מלא זמן עד ש... כלומר, בבקלוג, עד שנפתח לסלוט של איזה 3 שעות, שאמרתי, יאללה, בואו נשחק במשחק הזה שנמצא לך מלא זמן. זה משחק מסתורין כזה, סוג של משחק חידות, שבו אתה משחק מישהו שנמצא בתוך אחוזה, שצריך למנוע מהאורחים שנמצאים באחוזה להירצח, ואתה עושה את זה לידי בתחס עניין של מסע בזמן. אתה משחק תמיד באותו יום, כשהשעון מגיע לחצות, אתה חוזר 12 שעות אחורה ומתעורר במקום האחרון שבו התעוררת או שבו שמרת, וחוזר בעצם לאותה סיטואציה. בגדול זה חמוד, זה רעיון כזה נחמד, כלומר יש בו מאוד אלמנטים כרגיל של... Groundhog Day, או למודרני מבינינו בובה רוסית, אבל מתישהו מישהו ימצא שם אמיתי לז'אנר הזה? כן, לא יודע, אפשר לקרוא לו כמו כשאומרים שם מטרוידבניה, אז בוא נקרא לו Groundhog Russian Dog Day. וואו, Russian Dog. כן, Russian. אני נותן את הקרדיט הזה לפרק של סטאר טרק שאני לא זוכר קוראים לו, אז זה עם הטיים לופ. איזה מהם? אז זה עם הטיים לופ. הפרק של סטאר טרק שעבו טיים לופ. אתה חושב, זהו, אתה חושב שזה כזה קונספט נדוש, פתח היו מיליון כאלה, אבל לא, היה כאילו איזה פרק אחד וזה עדיין היה קונספט חדשני, עוד לא היה Groundhog Day שהוא יצא. זה היה מדהים שאני גיליתי את זה. כן, אז בעיניי הוא המציא את הז'אנר. הבנתי אותך. טוב, אז תגלה איך קוראים לו וננסה לקרוא לו, אבל אולי זה המאנסטר בוי של השאנר, ובצד אנחנו קוראים לו על שם perfected formula. אני מצאתי אותו קצת רפטטיבי, כי נכון, כי כלומר, אולי זרמן יוכל להסכים או לא להסכים איתי, זה לא משנה כי זרמן אין אותם. המנגנון שלו הוא מעין כזה, אותו דבר, אתה מתעורר, אתה חוקר את כל החדרים החדשים שנחשפו בפניך, ואז אתה חוזר אחורה בזמן, מתעורר שוב, עוקב אחרי הדמויות, מנסה להבין מה בדרך הדבר האחד, אולי שניים שצריך לעשות בשביל למנוע את הרצח הספציפי הזה, מונה אותו ועובר לשלב הבא. אתה סיימת אותו? סיימתי אותו, כן. Okay. בהפתעה מסוימת גיליתי שיש למשחק עלילה. מה שלא כך ציפיתי בהתחלה. אני די חושב שזה הצד החלק שלו, כן, זה של העילה. נכון, כן, ואז כשמגלים את העלילה וזה טיפה משנה את הנוסחה, זה לא בהכרח משנה אותה לטובה. אבל כאילו, לא יודע, אני סוג של, אני מבין מה הם ניסו לעשות פה, הם לא עשו את זה בצורה כל כך טובה. אני חושב שזה קצת, אני לא יודע אם זה נכון, אבל זה קצת מרגיש כאילו הם ניסו להלביש עלילה על מכניקה ועל סטינג שכבר היו להם, ואמרו בעצם הכל פה זה חלק מאיזשהו סיפור, לא יודע, גדול אחר שהיה. התחלתי להגיד קודם בנוגע, הקטע שבו זה שובר את השתיק של Groundhog Day הוא שברגע ש
הצלת מישהו או מישהו ממוות, אתה לא צריך להציל אותם שוב ממוות באותה נקודה. אתה כאילו כבר הצלת אותם, עכשיו צריך להציל אנשים אחרים. אני לא לגמרי יודע איך הדבר הזה עובד מבחינה לוגית. כי גם אחרי שאני הולך להציל אנשים אחרים, אני חושב שאנשים שקודם הצלתי ממשיכים למות. אני עדיין שומע את ה... זה כזה שורטן, זה בסדר, אתה יודע איך לעשות את זה עכשיו, רק תבין איך להציל את כולם, ואז נניח שאתה עושה את הכל לפי הסדר. אני אפילו לא יודע אם אתה יכול לעשות את זה פיזית, כי הם נמצאים במקומות שונים באחוזה ומתים די בזמנים דומים, אני לא יודע, אבל אני לא חושב שזה, כן, זה לא החלק המשמעותי של המשחק. אני מסכים שלמשחק אין מכניקת מסע בזמן יותר מדי אמינה, שאם עושים לה קלוז סקוטיני אז כאילו מגלים שהיא... הוא קורס די מהר, כן. כן, אבל אוקיי, אבל זה לא הקטע. אני כן חושב שהוא עושה מהדברים מעניינים, כאילו שוקט, אתה מתחיל, אתה צריך לעשות משהו אחד כדי למנוע את הרצח, והוא מאוד מאוד מסתבך לקראת הסוף. זהו, האם הוא מאוד... הרצח האחרון שאתה מונע מאוד מורכב. הבעיה היא... המרכזית שלי, אני חושב אם זה סקסי בטל קודם כל, זה שמאוד לא אהבתי עליה, שאלות את כל הסגמנט של הסוף של המשחק. כן, זו בעיה. ושאני, זאת בעיה בעיקר בסוף, ושאני הרגשתי כאילו הפאזל האחרון שלו היה אמור להיות האמצע של רמת הקושי שלו. כאילו, מעולה, זה, עכשיו תנו לי עוד איזה 4-5 כאלה, ואז תנו לי עוד איזה 3 יותר קשים, ואז כאילו אני הייתי ממש מסופק, אני ממש הרגשתי כאילו נגמר בדיוק כשהוא התחיל להיות ממש ממש טוב מבחינת החידות שלו, שזה אני חושב הבעיה העיקרית שהייתה לי איתו בזמנו, אבל עדיין זה מאוד נהניתי ממנו, הוא היה מאוד כיפי. אוקיי, אני לא יודע אם הוא היה מאוד כיפי, ובאופן אישי, אני חושב שממש בשלב האחרון, אני די פתעתי אותו עם כזה walkthrough ליד, כי כבר כאילו לא היה לי כוח לחזור לאותו שטיף. האם אפשר להגיד שפתרת אותו עם זה עם walkthrough? אני, אוקיי, זה לא היה, יש דברים שהבנתי בעצמי, אבל לפעמים ככה, אני לא נתתי לעצמי יותר מדי זמן להסתבך בתוך השלב, ותחיל להגיד, רגע, מה אני בעצם צריך לעשות ולהבין ובלה בלה בלה, אני כזה, אוקיי, בסדר, בוא נקרא, סבבה, המשכנו הלאה. אני לא יודע אם זה אומר יותר עליי או על המשחק, כנראה לא, אני לא אגיד, אבל זה היה מצב, הוא לא מספיק משך אותי בשביל שאני אגיד כן, אני רוצה לפתור אותו ככה עד הסוף. אוקיי, זהו, בסה. כן, כנראה, אבל הוא בסדר, הוא חמוד, והוא כן, הוא באמת עניין של שעתיים וחצי, שלוש אולי, וסיימתם. אני הוא לקח יותר זמן, אבל היי, אני לא פתרת אותו עם רוח צמוד. אתה לא, כן, זה נכון. אז so does that. שעתיים וחצי, אם יש לכם רוח צמוד. כן. אוקיי, אז היה ידי סקסי מוטל. המשחק עם השם הגרוע ביקום. Right. אני, במעבר שאין לנו לפינת ה-VR של זלמן, אני שיחקתי באודיקה. סליחה, זה פינת ה-VR של עידן. נכון, נכון. זה את ה-VR של עידן. נכון. ולפעמים אופר ואלון. בשבטם כעידן. כן. אז אני שיחקתי באודיקה, זה אני חושב שכן יש לי ספק לגבי איך אומרים את זה. אודיקה, אודיקה. אודיקה, אני הייתי קורא את זה. לא יודע, אוקיי. זה כאילו אודיו, לא? אולי. זה המשחק קצב החדש של הרמוניקס, החבר'ה שעשו את גיטר אירו ורוק בנד. זה מבטיח דברים. בפני עצמו כן, זה נשמע מבטיח, וזה משחק קצב ל-VR. זה מוכר לי, הקונספט. אני זוכר שמשחק שעשה משהו ממש דומה. שמעתי אותך מדבר על זה קצת. כן. הנה, יש כבר את ביט סייבר. אז כאילו, אז אוקיי, אז אובייסלי, הם לא יכולים לעשות גם ביט סייבר, קצת כאילו בעיה בזה שאתם מגיעים מאוחר למסיבה. אני לא יודע, זה עבד עם גיטר הירו ורוק בנד. רייט. זה נכון, אבל כאן יש את הקטע של עוד שעות שאני אגיע אליו. אבל זה בעיקר עבד כי הם פשוט המשיכו לעשות את גיטר הירו כשהם עברו לרוק בנד. פה הם רצו לעשות משהו שונה, אז אמרו, אוקיי, בוא נעשה שבמקום להרביץ את דברים עם חרב, בוא נעשה שיורים בדברים עם אקדחים בקצב של המוזיקה. שזה כבר טעות, אוקיי? זה כן, זו די טעות. אבל סבבה, בעיקרון הגיימפליי הוא שאתם עומדים במקום, יש לכם מטרות שעפות לעברכם, עיגולים שמראים, שהולכים ומתכווצים ומראים באיזה זמן בעצם אתם אמורים לפגוע במטרות האלה. כמו ברוק בנד אתם מקבלים אקסטרה נקודות אם אתם עושים את זה בתזמון ממש ממש טוב, יש כאן יותר דגש על תזמון מאשר ביט סייבר. ולפעמים יש דברים כמו חלק מהמטרות הם צריכים להחזיק את ההדק לחוץ כשאתם מכוונים עליהם, וחלק מהמטרות הם מטרות מלי שאתם צריכים להרביץ להם עם הנשק. אגב, לא בלוקים ענקים שאתם
חותכים חרבות, אלא אתם מרביצים להם עם האקדח שלכם, שזה קצת מוזר. מה? כן, נו, הם רצו שגם יהיה לכם סיבה להרביץ את הדברים. בכל מקרה, אבל בעיקרון, המכניקה היא שאתם צריכים לעמוד במקום ולראות את הדברים, אתם גם מקבלים אקסטר נקודות על גוד פורם, אם אתם אשכרה מחזיקים את האקדחים גבוה באוויר ולא מתעצלים, שזה, לא יודע, בעיקר גורם למשחק להיות מעייף יותר. העניין זה שאוקיי, הם פספסתם, מבחינת המכניקה ניצחו אתכם ועשו מכניקה יותר טובה מכם כבר, והיא נהייתה מאוד מאוד פופולרית בעולם משחקי הקצב ב-VR. סבבה, מה היתרון היחסי של הרמוניקס? מה הם יכולים להציע בתור החבר'ה שמגיעים מאוחר למסיבה הזאת? כן. מלא שירים של מוכרים בקטע כאילו שחסר לביט סייבר? בדיוק. גם את זה כבר יש בביט סייבר. כן, אבל יש יתרון למוזיקה קיורייטד שהם בעצמם מכינים, כמו שגם השירים שהחבר'ה של ביט סייבר מכינים יותר טובים בממוצע מבחינת האיכות של המיפוי שלהם מהשירים שהאנשים ברחבי האינטרנט מכינים. אבל הנה העניין, המשחק מגיע עם 10 שירים שהם גרסאות שונות של מוזיקה אלקטרונית. אם אתם ניסיתם להדגיש את היתרון היחסי שלכם מביט סייבר, זה לא הולך כל כך טוב. זאת לא הדרך לעשות את זה. טוענים שזאת, אנשים בדיסקשן קופס טוענים שזאת מוזיקה יותר מוכרת מהמוזיקה האלקטרונית של ביט סייבר. אבל כן, אוקיי, נו, באמת. כאילו, אתם הרמוניקס, you know people, אתם, יש לכם, כאילו, יש לכם בחיוב מקוצר את כל הטלפונים שהחבר'ה של ביצבר עדיין לא מכירים בכלל, אתם, מה אתם בעצם מציעים? עם מה אתם באים לשוק הזה? ומילא, אם זה היה שוק במצב קשה וגוסס שצריך שהרמוניקס תציל אותו, אבל לא, זה שוק שכבר יש לו את ביצבר. אז אוקיי, שיחקתי, זה מאוד מאוד חמוד, יריתי קצת בדברים, ואחר כך הלכתי להרביץ את דברים עם ביט סייבר, כי כאילו, כי אוקיי. אפילו מהשירים, אפילו לא מהמודים כבר ביט סייבר ניצחו אותם בקטגוריית המוזיקה המוכרת, כי לביט סייבר יש את, את, את פופסטארס של KDA. זה שיר אחד יותר מוכר ועם מילים מאשר מה שיש לאודיקה בשלב הזה. אז זה חבל, הרמוניקס אני אוהב אתכם, אבל you need to do better. זהו. כן. אבל היי, אני קניתי את זה עם ה-15 דולר קרדיט שהיה לי בחנות מאז הפשלה שאוקילוס עשו. אז לפחות זה עלה לי מעט מאוד כסף. נייס. יפ. יאי. מעט מאוד כסף, זה המטרה שלנו. מעט מאוד כסף בשביל שתוכל לחזור לביט סייבר. בשביל כן, זה נכון. זה הכל, אז זה אודיקה. שיחקתי גם בעוד איזשהו משחק VR שנקרא איילנד 359. אבל הוא גרוע מדי בשביל שאנחנו נקדיש אותה מהזמן שיש בפרק הזה. אז בפרק הבא, נדבר על המשחק VR הגרוע שזרמן שיחק בו. פינת המשחק הגרוע של VR שזרמן שיחק בו. כן, זה יכול להפוך לכם הקליט ביותר לפינה. ייי, חדשות. חדשות? אני חושב שזה הזמן, כן. פעם, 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 פעם. טוב, בשביל החדשות, בשביל החדשה הספציפית הזאת, בפינת השיטסטורם השבועי שלנו, הצטרפה לנו דניאל. שלום דניאל. היי. כן, זה הזמן שבו את אומרת היי. כל נשי. את רוצה להגיד משהו עצמך? בשניים, שלוש, כן, מי את? כן, זה בדרך כלל מה שעושים עורכים. מה עושות אותך מפורסמת? לא, זה לא הקטע של הפודקאסט שלנו, זה קטע של פודקאסטים אחרים. כן, ולפעמים כשאני בלוך מתארח אצלנו, זה גם הקטע של הפודקאסט שלנו. נכון, כן. וכל הפעמים שזה קרה. נכון. אז כן, ספרי, מי את? בבקשה, דניאל. אני מניחה שזו שאלה מאוד גדולה. לא הגעתי מוכנה לזה. אנחנו פודקאסט של שאלות גדולות. אנחנו שואלים את השאלות החשובות פה. פודקאסט של שאלות גדולות ובדיחות איזים. זה אנחנו. אוקיי, אני פה כי אני הבת זוג של דקל. אני לא מאמינה שגרמתם לי לקרוא לו דקל. ואני לא גיימרית גדולה, אני, כמו שעידן אמר, אני בעיקר צופה בו, משחק בדברים, ואז נרדמת בשפה. אבל אני כן גיקית די גדולה ומאוד מעודכנת במה שקורה בעולם המשחקים, וקרו דברים רעים ויש לי דעות. זהו. אנחנו באופן כללי בעד דעות פה. כן. יופי. יפ. אוקיי, אז הדבר הרע שקרה, לפני שבוע בערך, עלה לסטים משחק עם השם הנפלא והמרנין Rape Day. משחק שמתואר בתור a game where you can rape and murder during a zombie apocalypse.
ושם זה רק מתחיל. ושם זה מתחיל, כן. העניין זה שוואלב ברגע של אינטליגנציה, לא יודע איך לקרוא, זה אחד מהרגעים הפחות מרשימים שלה, אמרה שנמאס לה לעשות כל הקטע הזה של אשכרה קיוריישן למשחקים, ולהחליט אם משחק מסוים עונה על התנאי שימוש בסטים, או לא עונה על התנאי שימוש בסטים, כי אם לא... כל מיני משחקים שהם על גבול הפורנו אלו כל מיני שאלות בעייתיות מסביב לזה, כאילו למה שלא נפיץ ויז'ואל נובלס יפנים סתם בגלל שבמקרה יש בהם ציצים, דברים כאלה. ווואלב החליטו לגש לזה בגישה הבוגרת ולהגיד אוקיי, סבבה, אנחנו כאילו כל עוד משחק הוא לא פוגעני במיוחד או סטרייט אפ טרולינג, אז אנחנו מאפשרים הכל, תעשו מה שבא לכם. שזה יפה, כי זה מלכתחילה פוליסי שמשאירה המון המון וויגל רום מצד ואלב. הם בעצם אמרו, אנחנו עדיין נסיר משחקים אם בא לנו, אבל, right. אבל נעשה את זה פחות. זה בעצם מה שהם אמרו. וכמו, אז בחור אחד במטרה לקרוא לזה לבחון אותם, להטריל אותם, אני לא בדיוק סגור על זה. הוא טוען שזה היה בשביל להצביע על החוסר הגינות הנוראית בזה שיש משחקים שמתארים רצח מותרים בסטים, אבל משחקים שמתארים אונס לא. זו ההשוואה המתאימה. כן, משהו שכזה innocuous כמו אונס, אתם מיד עומדים על הרגליים האחוריות שלכם. כמה ציפים. כן, אז הוא העלה את המשחק הזה לסטים, ולכאורה הוא אינטקליר, כי הוא לא משחק שהוא איליגל או סטרייט אפ טרולינג, אז לכאורה ואלב אמורים להשאיר אותו. וכאן השיטסטורם התחיל. מישהו אחר רוצה לספר על השיטסטורם? כן, דיברתי הרבה. אני יכולה לספר עליו. אוקיי. זה בעיקרון מה שידוע לי, מה שהתחיל זה בעצם ההצהרה של ואלב שהמשחק בעצם לא הולך להיות מפורסם בפלטפורמה שלה, שזה דבר חיובי ונפלא שכולנו היינו צריכים לשמוע, רק שהסיבה שהם נתנו לזה לא הייתה הסיבה המוסרית שכולנו היינו חושבים שהי, משחק עם פנטזיה אונס זה לא בדיוק משהו שכיף לנו לעשות, יותר כמו הולך להיות, אם נפרסם את המשחק הזה הולכים להיות לנו כל מיני עלויות נוספות ובגדול הולכים לתבוע את הצורה, אבל לא ממש באנו להתעסק עם זה. אז המשחק הזה לא הולך להצטרף. It might result in unknown costs and risks. כן. שזה כנראה הדרך... אין לנו כוח להתמודד עם השיטסטורם, בסדר, נעיף אותו. זאת כנראה הדרך הכי דושבגית שמישהו יכול היה לעשות בו, לעשות את ההחלטה הנכונה. לפייה. כן. וזה נשמע לי כל כך מוזר, כי היה לכם את זה, כלומר הייתם יכולים להגיד, חבר'ה, אנשים, המשחק הזה is pure trolling, אוקיי? אז הוא עשה את זה רק בשביל לבדוק את תנאי ה... את תנאי החסימה שלנו, תנאי ההעפה שלנו, ואנחנו לא רוצים לראות אותו, ואנחנו שומרים לעצמנו את הזכות להעיף אותו, אבל הם לא אמרו את זה. יפ. הם נתנו את ה-fucked up reason הזאת. כן. הם צריכו להגיד את ה... מה שצריכו להגיד את הדבר הכי גרוע שהם יכולו להגיד בשביל להצדיק את ההחלטה הזאת. כאילו, סליחה, הם כנראה היו יכולים להגיד משהו... היו כמה דברים יותר גרועים, אולי היו יכולים להגיד, לא יודע, עשינו את זה בכוונה בשביל להצבן את הפמיניסטיות או whatever, אבל לא, אבל הם אמרו את זה שזה... אבל עדיין, זה מדורג די גבוה ברשימת הדברים המטומטמים שהם יכלו להגיד. מה שיפה זה שהם הצליחו להצבן בעצם... את כולם, כי אנשים איזשהו סוג של מוצר וחלילה כמובן פמיניסטיות התעצבנו עליהם שהם בעצם דחו את המשחק לא בגלל סיבה מובנת מאליו, אלא כי אנחנו לא רוצים להתעסק עם השיטסטורם שמגיע, יהיה איזה המון המון תגובות. אי אפשר לרצות אתכן. כן, יהיה איזה תגובות של אנשים, או אשכרה תביעות ו-negative press וכל הדברים האלה. ומהצד השני, הם יצבנו כמובן את כל ה... אבירי חופש הביטוי. החלק המאוד שמח של קהילת הגיימינג, שמאוד, באמת, כמו שאמרת, בעד כביכול חופש הביטוי, ואז הם נורא התלוננו על זה שיש צנזורה, ושזה לא בסדר, וכמו שאמרנו, כל העניין עם שאפשר לראות באנשים, אבל אי אפשר לאנוס, וזה מאוד צבוע. ואני פשוט כאילו רוצה למות כרגע, כי אני לא כך מבינה איך, מה, זה פשוט לא, שום דבר בסיטואציה הזאת, לא הגיוני. איך חברה כמו ואלב יכולה לבוא ולהגיד דברים כאלה ובעצם לקחת כאילו
להסיר מעצמה כל שמץ של אחריות, ומצד שני, כאילו, להגיד, אבל אנחנו לא ממש רוצים את הזעם של הפמיניסטיות, אבל גם אנחנו לא רוצים לאבד את קהילת המיזוגנים והטרולים של הגיימינג. ולא יודעת, חברה שיש לה כזה נתח שוק עצום בגיימינג, וספציפית בגיימינג של PC, אנשים לא יעזבו אתכם. מה, איפה הם יקלו את המשחקים האלה? אחרי את המשחקים האלה אי אפשר להסיק בדברים אחרים. הם יקלו אותם באפיק סטור עכשיו. אני אוהב את זה שכאילו שקהילת האנשים העצבניים, הגיימרים העצבניים באינטרנט, אז אם זה בעצם מה קורה, היו מאוד מתלבטים מה יותר חשוב להם. לא לתמוך באפיק סטור כי הם קונים משחקים אקסקלוסיביים וזה רע לגיימרים, או לא לתמוך במשחקים בוואלב בגלל שכן, הם מצנזרים משחקים, או לא לקנות משחקים ב-GOG, כי פשוט אין להם את כל המשחקים מה שאנחנו רוצים, וזה רע לגיימינג. אז דווקא אני שמח קצת אם כאילו הם היו נקלעים למצב הזה בעקבות מה שוואלב עושים. אל תשכח שזה אותם אנשים שעשו את הקבוצת חרם למודרן וורפר 2, שהולידה את אחת התמונות המשעשעות בתולדות הגיימינג, למי שלא זוכר, שפשוט תמונה של קבוצה, הדף של הקבוצה בסטים, שכולם ברגע זה ממש משחקים מודרן וורפר 2. והכותרת היא בויקוט מודרן וורפר 2. כן, לא דדיקייטד סרברס זה היה? כן, כי לא היה לו דדיקייטד סרברס. אך הימים התמימים ההם. כן. כן, שאנשים אחרים בגלל סיבות. אני חושב, אני לא מתפלא כל כך על השיטסטורם הזה, כי ואלב לגמרי הכניסו את עצמם לזה, כמו שאתה אמרת עליהם, היה להם את היכולת להתחמק מזה, היה להם את היכולת כבר להתחמק מזה מלפני חודשים, כשהנושא הזה עלה, ובמקום להציג איזשהו פוליסי ואקזק הזה, אוקיי, בעיקרון אנחנו לא מצנזרים תוכן למבוגרים, אבל אנחנו עדיין יכולים להעיף מה שאנחנו רוצים, אם אנחנו רוצים את זה. אנשים היו אומרים להם שזה לא הוגן, אבל זה בכל מקרה אנשים אומרים להם שזה לא הוגן במדיניות עכשיו, אז מה, אז לפחות... כן, בעולם שבו קיים גיימרגייט, אי אפשר לרצות את כולם. כן, זה נראה לי מאוד מטומטם שוואלב ניסתה לעשות את זה. ולכן כשהם מנסים ללכת כזה באמצע, אז אף אחד לא מרוצה. כן, זה הכיף של פשרה, לא? לוודא שאף אחד לא יהיה מרוצה. השאלה היא, לא, כאילו, למה באמת הם צריכים ללכת באמצע? זה מבחינתי השאלה שלי. למה אתה צריך לרצות את האנשים שממש צריכים שיהיה להם משחק פנטזיית אונס באפוקליפסת זומבים? אני, זה לא התחיל מזה, תראה, זה לא התחיל מהקטע הקיצוני של הבן אדם שרוצה לעשות פנטזיית אונס באפוקליפסה. זה התחיל מזה שוואלב רצו שבחנות שלהם יהיה פחות קיוריישן, כדי לפתוח את זה גם לאנשים שעושים משחק מחורבן שהם הכינו בגיימקר ב-14 דקות, אז הם גם רוצים שגם לאנשים האלה תהיה אפשרות להפיץ את המשחקים שלהם בסטים, כי לוואלב לא אכפת, וואלב מרוויחה מזה כסף. ומצד שני הם כאילו הם כל הזמן הסתבכו יותר ויותר בניסיון שלהם לדרוש מאנשים הוכחת רצינות. היה אז את סטים גרינלייט שעשה לוואלב מלא בלגן ועשה סוג של תחרות פופולריות מאוד מוזרה באינטרנט, ואז היה את החוק של אוקיי, פשוט תביאו לנו $100, אבל עדיין תורת אתם תביאו לנו $100 כדי להפיץ את המשחק שלך, אנחנו עדיין יכולים לסרב להפיץ אותו, כי סיבות. והמחשבה הייתה שה$100 הזה ימנע מאנשים לעשות להם באמת טרולינג ולהפיץ זבל, אבל זה לא היה באמת בעיה, זה לא מנע מאנשים להפיץ הזבל שלהם בסטים. אז אני חושב שאחרי שכל כך הרבה זמן שהם ניסו מה אנחנו עושים עם כל הזבל הזה בסטים, ומצד עם הקיוריישן שלנו שאנחנו לא בטוחים אם לעשות או לא לעשות, זה היה כזה טוב, fuck that, אנחנו לא רוצים להתעסק עם זה, anything goes, כאילו תעשו מה שבא לכם. והאינטרנט יגיב, נכון, אבל האינטרנט יגיב כמו שהיה צפוי לגמרי שהאינטרנט יגיב ברגע שזאת נהייתה המדיניות, שזה להפיץ המון המון פורנו. אני, אוקיי, אמנם אף אחד המשחקים האלה לא היה Rape Fantasy in the Zombie Apocalypse, אבל נניח המשחקים של סטאס סמן פיתוי, איך קוראים להם? סופר סדוסר, שהם גם כאילו פח השפעה אחד גדול, וברור שלאט לאט יעלו את זה ויבדקו עוד יותר איפה עובר הגבול, ולשם זה הגיע, וזה הרי גם לא יעצור שם. כל עוד המדיניות של ואלב היא עדיין כזאת מורפלת, אז יהיו אנשים שהמשיכו לדחוף משחקים כאלה סטים כדי לעשות דווקא לוואלב ולראות להם, אתם רואים, אתם עדיין מצנזרים משחקים. אבל זו בדיוק הבעיה שלי, שאתם מדברים עכשיו על ואלב רוצה לעודד כמה שיותר גיים דיזיינרס להשתמש בפלטפורמה שלהם, הבעיה שלי לא זה, הבעיה שלי ואלב,
שימו לכם איזה שהם ערכים. זאת אומרת, אני מבינה, אתם רוצים את כזה, יש איזה משחק של מישהו הולך ברחוב וזה כל המשחק. לא אכפת לי מה זה, אבל אם המשחק הוא, זה איש מישהו הולך ברחוב ויורה באנשים שחורים, זה נגיד לא לגיטימי. מישהו שהולך ברחוב ואונס נשים, לא לגיטימי. אני לא מצליחה להבין איך הדברים האלה בכלל יכולים להגיע לפלטפורמה שלהם. למה אתם לא באים ואומרים, אנחנו נותנים לכם, יש אלימות ויש מיניות ויש הדברים האלה, אבל יש לנו איזשהו קו אדום, והקו הזה עובד בפגיעה באוכלוסיות מוחלשות, או שהן קטנות או שהן כמו נשים של 51%, פשוט יחסים עליהם כמו חרה, ואנחנו פשוט לא מוכנים לקבל את זה. אנחנו שמים איזשהו עניין של סקסיזם, אבל אנחנו לא שמים אלימות מינית, ואנחנו לא שמים אלימות גזענית. וכאילו, אני, תקשיבו, אתם חברה ענקית, יש לכם מלא אנשים, work it out. זה לא בעיה שלי כצרכנית, זה בעיה שלכם כחברה. וזה בעיה שלכם שאתם מאפשרים בכלל לאנשים לשחק במשהו כזה. הבעיה זה שלא משנה איפה אתה היית מעבירה את הקו, אז הגברים הנפלאים באינטרנט היו בוחנים אותו, היו עושה דברים גם שיותר קרוב לשם וקצת אחרי, ובסופו של דבר זה עדיין היה מגיע, אוקיי, אז אולי לא הלכת המשחק הקטסטרופה הזה בסטים, אבל זה עדיין היה מגיע ל היי, למה צנזרתם אותו ולא צנזרתם אותו. אבל עידן, זה על כל דבר, אתה יכול להגיד זה על כל דבר, על מדיניות של פייסבוק, על מדיניות של טלוויזיה, מדיניות שלי של עיתונות והכל, ועדיין צריך להיות קו. וכמו במקרה של פייסבוק, הדבר הכי חכם מבחינת ועב זה מה שהם עשו, של לעשות את המדיניות שלהם כמה שיותר וג, ולהגיד, אוקיי, אנחנו עושים מה שבראש שלנו. אבל, כמו פייסבוק, ברגע שאתם עושים את המדיניות וג, אז אתם חושפים את עצמכם לזעם, שאנשים שחושבים שאתם עושים את ההחלטות לא נכונות, כמו למה פייסבוק משאירה קבוצות של מתנגדות חיסונים למשל. מה לעשות? בוא נגיד, בינינו, בין כל המקשיבים לפוסט, לפרק הזה, בינינו ובין כל המקשיבים לפודקאסט הזה, יש זעם מוצדק ויש זעם פחות מוצדק. אנחנו חיים בחברה עם איזשהם ערכים, ומה לעשות, לא לכל דבר יש את אותו משקל, וזעם של אנשים יהיו הם פמיניסטים, פמיניסטיות, או פשוט אנשים שלא בקדע שלהם לאנוס דמויות וירטואליות, יגידו, תקשיבו, זה לא בסדר, מול הזעם של אתם מפריעים לי לאנוס וירטואלית נשים באפוקליפסת זומבים, זה לא אותו דבר, אוקיי? ובתור חברה שנמצאת בעולם שלנו, ביקום שלנו, בחברה עם תרבות אונס, עם גיימר גייט, וכל הדברים האלה, אי אפשר פשוט להגיד, לא, זה בסך, מקבלים את כולם, כל הדעות שוות. לא, אין, לא. הדעות לא שוות. גזענות וסקסיזם וכל שאר הדברים הנפלאים האלה, לא שווים לזעם על אישור לדעות האלה. שוב, מה שאני בעיקרון מסכים איתך, אבל חוץ מהעובדה ש... אוקיי, אני עדיין אבל אומר, השיטסטורם הזה היה קורה, לא משנה איפה הם היו מעבירים את הקו, ולכן הם היו וג לגבי זה, והטעות המרכזית שלהם, לדעתי, הייתה לא זה שהם אמרו של... אוקיי, פאק דאט, זה לא נכנס לסטים, אלא כאמור התגובה הסופר דוש בגיט של מציב לנו unknown costs and risks, ואנחנו לא רוצים להתעסק עם זה, אז נסיר את המשחק. השיטסטורם היה קורה בכל מקרה, אבל הוא לא היה דו צדדי. כרגע הוא דו צדדי, כי מצד אחד המיזוגנים לא שמחים, מצד שני הפמיניסטים לא שמחים. בגלל התגובה של ואלף, בגלל התגובה נוראית. אבל אם היו נותנים תגובה אנושית, שמה שכולם חשבו שהם יגידו, שזה כי הם לא מוכנים לתת במה למשחק שהוא רייפ פנטזי, אז רק צד אחד היה קורה. ובואו כולם נסכים, הצד שלא נכון בצד של ההיסטוריה. אני תמיד שמח שהצד שהוא לא הצד שלי כועס, אבל אני עדיין רושם את זה לטובת PR מחורבן של חברות משחקים, כאילו שאומרים את הדברים, או שעושים החלטה נכונה ואז אומרים את כל הדברים הלא נכונים בקשר להם. האמת, גם כשעושים החלטות לא נכונות אומרים את כל הדברים בקשר להם, אבל פשוט המצב של PR של חברות משחקים ממש ממש מחורבן. השאלה היא אם הם עשו את ההחלטה הנכונה מהסיבות הנכונות, ונראה שלא. בדיוק. אם היו עושים את זה מהסיבה הנכונה, הם יכולים גם להגיד מלכתחילה, לא רק אנחנו לא ניתן לכם לעלות משחקים שהם לא חוקיים, אלא יש לנו גבול, אנחנו פותחים את זה לכולם, אבל יש לנו גבול ואנחנו נוריד משחקים שהם כך וכך. הם לא עשו את זה. כן. טוב. כן. כן. אני לא יודע באמת כאילו מה המסקנה שמוצאים מהסיפור הזה מעבר לוואלף טיפשים, וואל, ידענו את זה גם בעבר.
חושים, אנחנו צודקים, וכל מי שלא חושב כמונו, טועה. לא, זה לא נוגע, שוב, זה... גם את זה ידענו בעבר. כן, אבל זה לא באמת עניין, זה באמת, אני מתרשם כל הזמן מהיכולות של חברות משחקים, איכשהו כאילו להפוך מצב רע ליותר גרוע. כמו, סתם הדוגמה שקפצתי לראש, אבל אני עושה ממש לא היחידה. כמו אנחנו לא מכניסים דמויות נשיות למולטיפלייר, כי האנימציה שלנו יהיה קשה לעשות להם אנימציה. של חברה מסוימת, שזה היה גם החלטה לא נכונה, שגם בעקבות ההצהרות נהייתה גרועה עוד יותר. It's a shitty world we live in. It is, אבל הבעיה היא יותר גדולה מזה, כי עכשיו כאילו חברות משחקים יכולות לבוא לראות גם חברות קטנות וגם כאילו גם אינדי וגם פה גדולות יותר, יכולות לבוא לראות לסטים אין בעצם דברים נגד סקסיזם ושנאת נשים ואולי אפילו שנאת קבוצות אחרות, חלילה. ובגידו, טוב, אנחנו נעת המשחק שלנו וזה בסדר. ובמקום להיות מה שנקרא אור לגויים ולהגיד, אנחנו לא מוכנים לעשות את זה, אנחנו לא מוכנים לתת במה למשחקים האלה, אתם רוצים את המשחקים האלה? לכו תעשו את זה באופן אישי. הם נותנים מסר שהדברים האלה בסדר, כי הם לא אמרו לא. הם אמרו לא לשיטסטורם. נכון. לצערי זה לא חדש. זה לא חדש, זה מעצבן. ואם אנחנו ניקח את זה עוד קצת קדימה, בשביל לעצבן עוד יותר, כנראה שגם אמרו לא לשיטסטורם במקרה הזה, בגלל שזה מפתח קטן ומושתן שבכוח ניסה להטריל אותם, וכנראה שאם רוקסטאר היו עושים את הדברים האלה, המשחק שלהם היה נשאר בסטים. זה יותר גרוע. כי, כן, אוקיי, אבל היו גם דברים נוראים באותו... בסדר גודל, לא מאוד רחוק מזה ב-GTA הם קודמים, והם נשארו בסטים, כי ולב לא תגיד לא לרוקסטאר. נכון. אבל היא כן תגיד לא למשחק שיכניס להם בסופו של דבר $200 לפלטפורמה, ולא שווה להם את השיטסטורם הזה. נכון, אבל יש גם הבדל לא מוסרי, אבל הבדל קונספטואלי בין משחק שיש בו המון המון דברים, ויש בו גם אלמנט של אלימות נגד נשים, היה את זה ב... GTA. ב-GTA, ב-Hitman, וכו, לבין משחק שליטרלי כל המטרה שלו היא לנוס נשים באפוקליפסת זומבי. עכשיו, אני בתור אישה, מה שהמשחק הזה מלמד אותי, שגם כשהעולם will go to hell, הדבר שאני צריכה לדאוג ממנו הוא לא רק הזומבים, הוא לא רק כאילו איך אני אחיה, הוא לא רק אם יהיה לי אוכל, זה גם איזשהו בחור רוצה לאנוס אותי למרות שהעולם מסתיים. ואני כזה, fuck you, זה לא לגיטימי, אני מצטערת, אין שום redeeming factor במשחק הזה שאני יכולה לבוא להגיד, אתם יודעים מה, זה נורא, זה באמת נורא, אבל יש דברים אחרים למשחק, זה שנוי מחלוקת, בלבלה, כל התירוצים שנותנים תמיד למשחקים כאלה. אין למשחק הזה שום דבר, ועכשיו הוא עוד יותר מדברים עליו, הוא עוד יותר בחדשות, ואף אחד לא בא ואומר את המובן מאליו, שכאילו... זה לא בסדר, עקרונית, מוסרית, הדבר הזה לא צריך להתקיים, גם לא כהטרלה. כן, אני חושב שהעובדה שאשכרה מדברים עליו יותר, זה הבעיה המרכזית שלי עם כל הסיפור הזה. כאילו, מבחינת הטרלה, it worked. כיף. אבל טוב, כדאי שנסיים. לגמרי, כן. יש עוד כדאי, כן. יש עוד פרק ארוך ביקום. קרו עוד דברים, אבל אנחנו לא מדברים. לא, אבל זה לא מעניינים. פוקימון חדש. פוקימון חדש, VR לסוויץ'. אבל כן, אנחנו נדבר עליהם כי היינו זמן. זה היה גיימפוד. אם אתם רוצים להקשיב לעוד פרקים שלנו, לרפרש את אתר בתקווה שיום אחד באמת אני או אופר נעלה פוסט, או אני וארז נעלה סיפור. לא, אתה לא היית פה כשאמרתי שאני כבר כתבתי חצי פוסט ואני מתכוון לעלות אותו לפני שהפרק הזה יעלה. ממש. אז לרפרש את אתר בתקווה שאופר יעלה עוד פוסט. אז אם אתם רוצים, אתם יכולים להיכנס לגיימפד.co.il, אתם יכולים להירשם שם לערוץ יוטיוב שלנו או לפודקאסט שלנו ב-RSS, ועכשיו גם בספוטיפיי, זה מה שכל הצעירים והמגניבים משתמשים בו, כי זה יותר נוח להקשבה לפודקאסטים, אני לא יודע, אבל זה גם אפשרי, אנחנו גם שם עכשיו, זה הכל. כן, תודה רבה לכם. תודה רבה, תודה רבה לכם, תודה רבה לכם, תודה רבה לכם, תודה רבה לכם, ולילה טוב. ביי. אז מה, קוקי או סובל? או איך קוראים לארנף? אף אחד, כאילו אף אחד מכם איתן, זיירמן וגיא, כאילו לא ראה את הדברים האלה, הפוקימון החדש? מה, איך אתם לא? מה נסגר אתכם?
ביי.